וגם ללשון, למעט להמון, שיושיט יד לשלום. כדאי את הכוסות האלה לזרוק לפח, שלא יישפך על מישהו. הם עוד שותים את זה? מה? עולה! עולה! תודה, יהודי. עולה! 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 זה רק יופיע, אני רוצה להיות ברבור. אני נולדתי לשלום, שרק יגיע. אני נולדתי לשלום, שרק יבוא. אני נולדתי לשלום, שרק יופיע. אני רוצה להיות בשלום. מרטין, אסקוזה מוא, את יודעת שזה היום הולדת שלי, כן? תיכונן. גם שלך? מזל. אצלך כל יום זה יום הולדת, אז לי זה רק פעם אחת בשנה. ב-25 בדצמבר. גם לך? מתי? יום ראשון. ביום ראשון יום הולדת שלך? עגול. אתה נולדת לשלום שרק יגיע... אל תעשה לי ככה. אתה נולדתי לשלום שרק יגיע. אני רוצה להיות ברבור. אתה נולדת לשלום שרק יגיע. אתה נולדת